כולם מוכנים? כן. דודי, החזרת את התואר, בגדול. כן, עכשיו שחקתי הרבה יותר טוב בשנה שעברה, תנאים שונים לגמרי, הייתי בתקופה אחרת. מאוד שמח שאני שוב אלוף ישראל. אני שחק קצת פחות טוב משנה שעברה, אני קצת יותר טוב, וזה מה שעשית על זה. זה ישפיע על השנה הקרובה? אני לא חושב שזה ישפיע. כמובן שנותן קצת ביטחון בשבוע, שבועיים הראשונים, אבל... רק אלופות ישראל, ויש לנו עוד כמה תחרות באוסטרליה ב-ATP שיריבים הרבה הרבה יותר קשים, אז כך שזה לא... איך העבודה עם המאמן החדש? הולך טוב, אני חושב שאנחנו חיבור טוב, אני מכיר אותו כבר הרבה שנים. בכמה חודשים האחרונים אני חושב שאנחנו עושים עבודה טובה, ותוצאות לא רעות. אני מקווה להמשיך ככה, באותו דבר. מתחיל בצ'נאי? מתחיל בצ'נאי באוסטרליה, כן, מאוד. עוד משהו? שיהיה בסדר, תודה.